אקשן! סרטונים, ככה, דבר מאוד מאוד חשוב. לכל אחד יש טלפון, לכל אחד יש מצלמה, לכל אחד יש את כל האמצעי הצילומים שלנו, שאנחנו יכולים להעביר דרך הסרטונים שלנו את התוכן, את המוצר, את החשיבות של העסק שלכם. אנחנו יכולים לצלם אותנו תוך כדי שאנחנו הולכים בחנות, אנחנו יכולים לצלם אותנו תוך כדי בדרכים, להעביר תוכן, להעביר את הבידול שלנו. עד כמה שזה חשוב, אתם לא מבינים עד הסוף, כי אתם לא נמצאים שם. תיקחו דוגמאות פשוטות שנמצאים עכשיו ברשתות החברתיות. העורך דין, מזכיר לכם איזה משהו? אוקיי, זה תפס טוב, נכון? כולם מכירים אותו עכשיו. ככה עובדים הסרטונים, ככה עובדים הלייקים, הלידים, אנשים מגיעים, הם רוצים לראות אתכם ולצרוך את התוכן שלכם עוד ועוד ועוד. אז קדימה חברים, טלפון, מצלמה, ומתחילים לצלם את עצמנו. להתראות! קאט!